שלום חברים, צביקה כאן עם הסרטון שכולנו חיכינו לו. אנחנו הולכים לחלק היום לאחד מכם את רחפן הפלוריון, אולי האחרון שיש לי, ה-H101. אני, את האמת, קצת שמח לחלק את כל הרחפנים שאנחנו מחלקים. זה הרחפן הרביעי אולי שאנחנו נחלק מאז פתיחת הערוץ החדש, כי אני מפנה לעצמי מקום, אני לא יודע אם אתם רואים את זה כבר, אין לי מקום לעוד רחפנים בבית. אז אנחנו מחלקים לכם גם את הרחפן הזה הפעם בשמחה. ויש לנו עוד הפתעה, למי שלא זוכר, אז תסתכלו עד סוף הסרטון, כי יש פה עוד כמה הפתעות מאוד מעניינות בסרטון הזה. אז בואו נתחיל, אתם רואים את היד הגדולה הזאת שם מאחוריי. מי שפגש אותי דרך אגב בכנס, מכיר את היד הזו, כי אני הייתי שם עם היד הזו למעשה כל הכנס, ואנשים רצו אותה, אבל לצערי היא ממש חשובה לי, כי הביא לי אותה אחד האנשים החשובים בתעשיית משחקי הוידאו. אבל היד הזו הפעם תעזור לכם, כי היא הולכת לסמן את מי שנמצא פה ברשימה, אחד האנשים שעשה עלינו למעשה סאבסקרייב או נרשם כמנוי, כמו שאתם רואים פה. יש לי פה מאות אנשים, אני חושב שהערוץ הגיע כבר ל-1200 אנשים, אז אנחנו הולכים להסתיר את הרשימה הזו ולבחור בן אדם אחד. אני הולך לספור לאחור למעשה, ואחד האנשים שאני אבחר הולך להיות הזוכה שלנו לרחפן ה-H101 פלוריון. בואו נתחיל. אז גם אני וגם אתם יכולים להסתכל, כי אין לנו מושג מי נמצא מאחורי הרשימה המוסתרת הזו. ואנחנו נתחיל עכשיו. 5, 4, 3, 2, 1. נגיע גם עד למטה, שלא תגידו לי שאנחנו לא מגיעים גם עד למטה, ואנחנו הולכים לעצור עוד 3, 2, 1. אוקיי, אז יש לנו מישהו, אנחנו לא יודעים מי זה. זה מישהו מלפני חודש, מישהו שנרשם לערוץ מלפני חודש. זה יכול להיות כל אחד מכם. מי שזה לא יהיה, יש לך את הפלוריון H101, אנחנו נחשוף אותו, ואני מזכיר שיש עוד הפתעות בסרטון הזה. זה לא אפטר ניסים, זה לא אור. אני יכול גם לעשות את זה מעלמטה? אני לא יכול. הייתי עושה את זה מעלמטה, חבל. בוא נראה, אולי כן. בוא נוריד את זה. זה לא החבר'ה האלו, אם אתם רואים את עצמכם. זה אלינה פרלמן. יש לנו זוכה, חברים. אז אלינה, את זוכה ב-H101. ואם את יודעת גם מי הביא אותך לערוץ, אז יש לנו הפתעה נוספת. אנחנו עובדים על חלוקה גם נוספת לאנשים שממליצים לחברים שלהם על הערוץ. יש לנו את הפוקט 124, אלינה, ואם את יודעת מי הזמין אותך, והוא נרשם כמובן לפנייך, ככה אנחנו נדע, הוא מקבל את הפוקט 124. את יותר מוזמנת לכתוב לנו פה הודעה בתגובות, כדי שנוכל למצוא אותך בפייסבוק ולהביא לך את הרחפן הזה. עכשיו, זה החלוקה, אני יודע, לא זכיתם, יש לנו 1195 אנשים כנראה שלא זכו. אני ממש רוצה לחלק לכולכם רחפן, תאמינו לי, אני רוצה, אם הייתי יכול לחלק 1195 רחפנים, הייתי מחלק. אבל אני יכול לעשות דבר כזה, אני יודע שמתחילה השנה החדשה, ואני הולך לעשות פה משהו מאוד מעניין. אני הולך לחלק לכבוד השנה החדשה את ה-JGRC H36, פשוט לאחד המנויים. אז כל מי שפה בערוץ, אני אמשיך לחלק רחפנים. הרחפן הזה זה ממש עוד משהו כמו 7-8 ימים, אנחנו הולכים לחלק אותו בראשון לראשון 2017, אז ככה אנחנו נחגוג את השנה החדשה. והסיבה שאני מחלק את זה למעשה, זה לא סתם, זה בגלל שיש לנו פה סרטון חשיפה. אז בואו נתחיל, חברים. הסיבה שאני מחלק את ה-H36 זה בגלל הדבר הזה, ואני לא רוצה שתראו לגמרי את כל מה שיש לי פה בקופסה. אל תראו את זה, אל תראו את זה. יש לנו פה חשיפה לרחפן מבית פיוריבי, ואם אתם זוכרים, פיוריבי זה חברה שאמרתי שהיא מאוד אהובה על גירבסט. אז פיוריבי עשו את ה-H36, את ה-F36, סליחה, F36, ולמעשה אנחנו הולכים לעשות לזה גם אנבוקסינג והטסה, וזה רחפן שכפול, חיקוי, תקראו לזה איך שתקראו לזה. הבנתי שהוא קצת שונה מה-H36 של JGRC, שאנחנו הולכים לחלק את זה, אבל שימו לב לדמיון. אז הגיע אלינו גם ה-F36, ובגלל זה אנחנו הולכים לחלק לכם בראשון לראשון את ה-H36. אז אתם תמשיכו, אני מקווה ליהנות מהסרטונים שלנו, ואנחנו נמשיך לחלק כמה שיותר. תודה רבה לכל אנשים שעושים לייק. מי שספיק לראות את הדבר המהיר הזה שהוצאתי, אז יש לכם הפתעה. נראה אתכם מנחשים בתגובות מה זה היה. זה משהו מאוד מעניין שאני הולך לעשות עליו גם סרטון, ואני לא ראיתי אותו באף ערוץ אחר או מישהו שמדבר עליו, וממש חשוב ומעניין.
אז אני הייתי צביקה, ואלינה, את מוזמנת ליצור איתנו קשר, אלינה פרלמן, כדי לקבל את הרחפן שלך. יאללה, ביי.